קופץ החוצה מתוך הרכב האדום, מתוך המונסטר של מזכירת ברוך, והוא מסמן לו לאן להגיע ואיך לשים את הגלגלים. זה התפקיד של איש הצוות. יש גם כננת שהם יכולים לפתוח החוצה ולתקוע אותה נראה שיתת באחד הסלעים או באחד המכשולים. וואו, תראו מה עושה שם מיכאל חן. בינתיים הוא נתקע שם, צחי אשכנזי מפרפר את הגלגלים הקדמיים שלו. לפי הרכב הזה יש גם היגוי בגלגלים האחוריים, הוא יכול להשתמש בו, והזמן ממשיך ללכת. כן, מי שחשב שזה יהיה פשוט, זה לא יהיה פשוט. אתם כבר יכולים לראות את זה. אז המכשול הראשון בתוך הסטריפ, סטריפ C, עובר אותו שם מיכאל חן בהצלחה, אבל רובן שמעון וסימן ינוביץ' יחד עם רן סיטון, ברכב הצהוב, את הגרועות האדבנצ'ר, מצליח לעבור את זה מצוין. רן סיטון, רץ לצידו, נותן לו את האות, ושמעון רובן עובר את זה יפה מאוד. אפשר מחיאות כפיים, חברים, אפשר מחיאות כפיים. וסימן ינוביץ', בצ'יפ הצהוב, עכשיו בינתיים צחי אשכנזי, חופר וחופר וחופר ומשנה פה את תנאי המסלול. הרכב הבא שייכנס אחריו, שמעון רובן לא עוצר! אומייגאד, 10 דקות נתנו לו, 4 דקות היו מספיקות. שמעון רובן עושה את זה יפה מאוד, אבל עכשיו הוא נתקע. עכשיו הוא נתקע, שני הגלגלים הקדמיים נופלים שם ממש לתוך בור בין הצינורות, צינורות הבטון. רן סיטון לידו מסמן, כאשר מיכאל חן, גם הכחול של הטויוטה היילקס, נמצא שם על הצמיגים הענקיים. הגלגלים האחוריים מסתובבים שם באוויר, קרוב אליכם ברצועה C, במכשול C, והם צריכים למצוא פתרון איך הם מחלצים אותו. עכשיו צריך לקבל החלטה, השעון ממשיך ללכת, תראו מה עושה עכשיו.